שאתם בערוץ של פאבל שוויד, ישראל פישינג צ'אנל. שלום חברים, ברוכים הבאים לערוץ שלי, שמי פאבל שוויד. הווידאו הזה אני רוצה להקליט איך עושים אסיסט וג'יג שקניתי באלי אקספרס. הוא עולה לא יקר, ממש כמה שקלים לעומת מה שמוכרים לנו כאן בחנויות, ואני הולך לעשות עליו אסיסט ולשים משולשת, קרס משולשת בסוף, ואני רוצה שתראו בסוף מה יוצאת התוצאה שעושים את זה לבד, תוצאה לא פחות מזה שאנחנו קונים בשוק. אני קניתי לג'יגים, הגיעו לג'יגים, ג'יגים כאלה, זה החברה, ג'יגים מאוד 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 יפים ואיכותיים ועולים ממש גרושים, יש כל מיני צבעים, זה מגיע בסט של 5 ג'יגים. אז זהו, בוא נתחיל. אני רוצה לשתף אתכם איך אני עושה אסיסט איכותי, בואו נראה איך זה יוצא. טוב חברים, אז מה אנחנו צריכים? אני לוקח קרס שהולך להיות באסיסט למעלה בג'יג, ואני הולך להראות לכם עכשיו איך אני עושה בעצם את הלולה ואת החוט. החוט שאני משתמש איתו זה חוט שתופרים איתו אור, חוט חזק מאוד, ממש אין לו, לא מותח כלום, ממש אבן. זה החוט שאני משתמש איתו לאסיסטים שלי, צבע אדום, אני אוהב את הצבע. אוקיי, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מקפלים את החוט לשתיים, עושים לולה ועושים לולה פשוטה בתוך החוט. עכשיו פה אנחנו בודקים ומדידים את האורך שאנחנו רוצים שהאסיסט שלנו יהיה מטבעת עליונה של הג'יג. אני אישית רוצה שהוא יהיה כמה שיותר קרוב לראש, שהוא לא יתפס לי עם הקרס המשולשת שלי בסוף, אז אני משאיר לעצמי משהו כזה. זה האורך שאני השארתי, עכשיו אני עושה, לא מותח אותו עד הסוף. הדבר הבא שאני עושה, אני לוקח קרס, אני השארתי פה בקטנה את הפתח הזה בתוך הלולה, בתוך הקשר, ועכשיו אני מכניס לפה את הקרס. ברגע שהעברתי את זה לקרס, מה שאנחנו עושים שלב הבא זה מתיחה, מתיחה ומעבירים את זה למעלה קרוב לאוזן של קרס ככה. השלב הבא, מה שאני הולך לעשות, אני לוקח חוט, בעצם לא חוט, אני לוקח ניילון רגיל ומכניס בתוך האוזן של הקרס. כשאני בא לחזור לאותה אוזן, אני תופס את האוזן, את האוזן של החוט, של הסיסט, וחוזר חזרה לאוזן של הקרס. מה שאנחנו עושים עכשיו, זה כדי שאני רוצה להעביר את החוט בתוך הלולה של הקרס, אז אני משתמש בחוט ניילון. מה שאני עושה, אני פשוט מותח, מושך, ובעצם הוא זה שמכניס את החוט בפנים. בצורה כזאת. הופ, הוא עבר בפנים. יפה. זה מה שנשאר. זה האורך של חוט. אני לא גוזר אותו. אני גוזר רק חלק אחד של החוט, את החלק שני אני משאיר על הקרס בינתיים, תכף תראו למה.
יפה. בשלב הבא, אני הזמנתי את הדברים האלה שנמצאים לנו באסיסטים, בכל מיני צבעים, גם מאלי אקספרס, ואני משתמש עם זה כנסנסים כאלה לאסיסטים, אני אוהב את זה שיט. בשלב הבא שאנחנו עושים, כבר גזרתי כמה נסנסים האלה, לא יודע איך לקרוא להם, ואני הולך לקשור את זה על הקרס, עם החוט שנשאר לנו. איך אני עושה את זה? אני שם את זה כאן, בקרס, ועם החוט הארוך אני עושה סיבוב ותופס את הדבר הזה. מלפף אותו פעם אחת, פעם שנייה, ואז מה שאני עושה, אני עושה לולה ומכניס בתוך הקרס. ככה אני נועל את כל העסק הזה. ומותח. עוד הפעם, עושה לולאה, מעביר אותה בפנים ומותח. יפה. מה שנשאר אז עכשיו זה לקצץ את הקצוות בצורה כזאת. אני לא מקצץ את זה עד הסוף, אני משאיר קצת לחוט. את הקצוות של הנצנצים אני מקצץ. יפה. מה שנוצר לנו עכשיו זה אסיסט כזה, שאנחנו עכשיו נקצץ לו גם פה את האורך. תראו איזה יופי של אסיסט. אבל זה עדיין לא הסוף. מה שאנחנו עושים, שלב הבא, אני משתמש בבידוד מתכווץ. גם צבע לקחתי אדום, יש לי כל מיני צבעים. אני בודק כמה אני צריך באורך. חותך. מעביר מהחוט לקרס, ומה שזה ייתן לי, מה שזה ייתן לי, זה ייתן לי הגנה על קשירה שעשיתי בקרס. בשלב הבא שאני עושה, אני לוקח את הבת, מכניס פנימה, פותח את הלולה, ומחזיר את הטבעת בפנים. בשלב הבא מה שנשאר לי לעשות עם בבידוד מתכווץ, אני לוקח מצית בזהירות כדי לא לפגוע בחוט, ומחמם את האזור הזה שזה יתחיל להתכווץ. זה מה שיצא לנו, אסיסט עם טבעת, כבר מוכן, נשים אותו על ג'יפ. השלב הבא שאני לוקח לעשות, אני לוקח, יש לי קאטר כזה שפותח טבעות, אני לוחץ על הטבעת, על הטבעת, ומה שנשאר לי זה לשים אותה בתוך הג'יפ, למעלה. זה מה שיצא לנו חברים, תסתכלו איזה יופי, ממש איכותי, ממש כמו שמוכרים לנו בסופר, ממש כמו שמוכרים לנו כאן בחנויות הדייק. תסתכלו, אין שום הבדל. מה שנשאר לי לעשות פה, זה לעשות, לשים קרס משולשת למטה, להשתמש בקרסים איכותיים, לא מחלידים,
טבעת, פותח עם הקאטר, מכניס למשולשת, מעביר בפנים, ומה שנשאר לנו לעשות זה לשים את זה בתחתית של הג'יג, חבר'ה, מה שנהיה ונוצר לנו זה ג'יג מעולה עם אסיסט ממש כמו ג'יג פארה, כמו שאתם מכירים, כמו הדיו החדש. חבר'ה, זה הרבה יותר זול, הרבה יותר איכותי, עבודת יד, זה מעסיק אותך ונותן תוצאות יפות. אני אישית תפסתי על זה פלמידות יפות. אם עזרתי למישהו, חברים, במקום שתלכו לחנויות ותקנו את הג'יגים שעולים המון כסף, חבר'ה, זה ג'יג, זה יחסוך לכם המון כסף, זה ג'יג יוצא מן הכלל. טוב, חבר'ה, אז לסיכום, מה שנשאר לי להראות לכם זה הג'יג, נראה פצצה, באמת פצצה. טוב, תירשמו לערוץ שלי, אני כמו שהבטחתי לכם, יש עוד הרבה סרטונים שאני הולך להוציא מעניינים. רוב הסיכוי סרטון הבא יהיה מהשטח, בדייג עצמו, מקווה להראות לכם תוצאות של הדבר הזה בלייב, בתפיסה. תירשמו לערוץ שלי, חבר'ה, מבטיח לכם שאני אעשה הרבה וידאו מעניינים, אולי זה יעזור למישהו, אולי לא. שבת שלום לכולם, חבר'ה.